אני ממש מבקשת לכבות טלפונים סלולריים, נותנת לכם חצי דקה לעשות את כל הצלצולים והרעש, ו... מה? מי אני? אחר כך. בסדר? שמי שרה אוסצקי לזר, אני חברת הוועדה האקדמית של מכון ז'בוטינסקי, ופה די בזכות אבות. כשראיתי שכותרת הכנס 90 שנה לביתר, עשיתי חשבון שאבי, זיכרונו לברכה, חיים לזר, הצטרף לביתר בגיל 10. הוא היה בן 10 ב-1924, אחרי שהוא שמע את ז'בוטינסקי נואם בפוניביז שבליטא. זאת אומרת, הוא אחד החברים הראשונים של ביתר, נכון? בשנה הראשונה. אז הנה, אני מתכבדת להזמין את יושב ראש הנהלת מכון ז'בוטינסקי, מר מרדכי שריג. שלום לכולם, אם אני קצת צרוד איתכם, הסליחה. אין ספק שמבחינה כרונולוגית, לדבר על ביתר 90 שנה לביתר זה נכון, אבל זה נכון, סלחו לי, רק מבחינה כרונולוגית. בואו נראה מה זה ביתר. ביתר בגולה, מיום שהיא קמה ב-1923-4 ועד פרוץ מלחמת העולם השנייה, זה ביתר מסוימת, שאולי התפקיד המרכזי שלה זה להיות הרזרבואר הגדול או כוח העתודה הגדול להגשמת הציונות בארץ ישראל. ביתר אחרי השואה בגולה זה סיפור בפני עצמו, אין לו קשר לעניין שלנו. ביתר בארץ ישראל בשנים שהתקיימה פה עד שב-1947 המנדטור הבריטי החליט להוציאה אל מחוץ לחוק, זו ביתר מסוימת מאוד, שהיה לה תפקיד מרכזי מאוד. התפקיד המרכזי שלה היה קודם כל להיות הספק העיקרי של אנשים למחתרת האצ"ל, לפני זה גם למחתרת הלח"י. ביתר אחרי זה, מאז קום המדינה ואילך, זה ביתר אחרת. אני מבקש לשוחח עמכם על הביתר של פעם, לא על הביתר של היום. כלומר, אני רוצה לדבר בכמה מילים על ביתר בגולה, כמה מילים על ביתר בארץ ישראל, כמובן זאת לפני השואה, זאת לפני שהוצאה אל מחוץ לחוק בארץ ישראל. ביתר בגולה היה בית ספר אחד גדול. בית ספר אחד גדול שהיה לו מטרה לחנך דור, ואני פה לא מחדש כלום, אני רק מצטט מן הזיכרון את מה שאמר ז'בוטינסקי, והוא אמר, אני רוצה לראות בביתרי חלוץ בנוסח שראיתי בחיים, במציאות, את יוסף טרומפלדור. לא במקרה התנועה נקראת ביתר. כזכור, אגב, הטט הוחלף בטף רק הרבה יותר מאוחר. זאת אומרת, זה, קודם כל הוא הסתכל על החלוץ הגמיש. איך אנחנו אומרים בנדר הביתרי? אנחנו בנדר הביתרי אומרים מגל, גלגל חרושת, חרב ופגיון. זאת אומרת, הוא חלוץ רב תחומי. הוא יכול לשמש כחקלאי, הוא יכול לשמש כאיש תעשייה, הוא יכול לשמש כלוחם. ככה ז'בוטינסקי תיאר לעצמו את החלוץ הביתרי. הרצון שלו ליצור אדם כזה טעם לחלוטין, או נגיד אחרת. הוא בנה את הדמות שהוא רוצה לפי הצרכים של הציונות. הציונות בתקופה ההיא הייתה זקוקה לאדם שהוא רב תחומי, שהוא שם על עצמו תפקיד אחד ויחידי לשרת את האינטרסים
של הקמת המדינה היהודית, ולכן הוא רצה שהוא יהיה רב תחומי, רב יכולות, גם לעבודה וגם לצבא. אבל לפני זה ומעל לחלוציות, ביתר בגולה מילאה תפקיד משמעותי בתחום שלדאבון לב ביתר לא הצליחה בו. והרעיון המרכזי של ז'בוטינסקי היה להקנות לאנשים את ההדר. רבותיי, מה זה הדר? ישנם הגדרות רבות למושג הדר, אבל אני רוצה להזכיר שבנסיעתו משוויץ, אחרי תקופת לימודים ראשונה בשוויץ, בחזרה לאודסה ב-1920, ז'בוטינסקי נפגש ברכבת בפעם הראשונה בחייו ביהודי של תחום המושב. סליחה, זה אבותינו, זה סבינו, לא נעים, אבל צריך להגיד, הוא נפגש באיש לא סימפטי, קרוע, בלוי, לא מחונך, צועק, נדחף. כל התכונות המכוערות שיכול להיות לאדם שהוא מרגיש כל הזמן נרדף, היו ביהודי הזה. וז'בוטינסקי שאף ליצור יהודי אחר, שמדבר בנימוס אל זולתו, אל הכפופים לו, קודם כל, בראש ובראשונה אל הכפופים לו, שמדבר בנימוס ובהדר אל האישה, אל ילד, ודאי לא מתחנף לאלה שמעליו. בקיצור, אם הייתי רוצה לתרגם את זה לשפת היום-יום, ג'נטלמן אמיתי, ג'נטלמן במובן הטוב של המילה. זה היה התפקיד המרכזי של ביתר. לדעתי, ביתר בגולה הצליחה לעשות הרבה בהבאה ארצה של המוני אנשים בעליית אף על פי, שהביאו איתם את החינוך הביתרי והקדישו את עצמם למלאכה ולעבודת המחתרת, והם היו חיילים נאמנים במאבק על הקמת המדינה. ביתר הארץ ישראלית, לא היו צריכים ללמוד בעברית, כי דיברו עברית באופן טבעי, אבל מה שכן היה צריך, היה שוב פעם צריך לעסוק בחינוך, וגם בזה ביתר עשתה רבות. אנשים לפעמים מזכירים לגנאי את העובדה שביתר עסקה הרבה מאוד בצבאיות, אבל יסלחו לי כל הפיינשמקרים אם אני אומר להם שבשנים ההם ובנתונים ובמצב שהיה קיים אז, חינוך לצבאיות היה קורח וקורח בעל יגונה. אני לא רוצה לגנוב את זמנם של כל הדוברים האחרים, באתי רק לברך וכבר נסעתי חצי הרצאה, אז אני רוצה לומר בתכלית הקיצור, אני שמח על שיתוף הפעולה בין אוניברסיטת תל אביב ובין מכון ז'בוטינסקי שיצר את היום הזה, ואני גם זוכר, ויסלחו לי שאני מעלה את זה, אבל אני חייב. תחשבו איזה מהפך עברנו מאז בן גוריון ציווה לגרש כל איש אצל מבית הספר. לא, כבר לא מדבר על לגרש ממקום מגורים, לא מדבר מלגרש ממקום עבודה, לגרש מבית הספר. והיום בבית הספר העליון באוניברסיטה מתקיים כנס כזה. בכל זאת עשינו כברת דרך. תודה רבה. תודה רבה למרדכי על דבריו. בכנסים אקדמיים בדרך כלל לא נהוג לשלב שירה ומוזיקה, אבל אנחנו עושים את זה אולי בגלל ההיכל היפה הזה שאנחנו יושבים בו, אולי בגלל שיתוף הפעולה באמת יוצא הדופן בין ויצמן לז'בוטינסקי. אז אני מאוד שמחה להזמין את הזמרת כרמל תדמור והמלווה שלה בקלידים ארנון זיו. כרמל תשיר את שיר ביתר תחילה ואחר כך שומריה.